גם היהודים יודעים להרוג ללא הבחנה. כל דבר שהוא פחות ממה שאמרתי עכשיו, מזמין את הבארי הבאה והיא תבוא. לכו והרגו אותם, חסלו אותם, אל תקשיבו לשום פקודה אחרת. מכניסים אתכם, כל דבר שזז, להרוג, להשמיד, להרוג ולאבד. הדין הבסיסי שיש לנו, כשאנחנו נלחמים מלחמת מצווה, במקרה הזה בעזה, על פי עיקר הדין, לא תחלק כל נשמה. הסברה לזה מאוד ברורה, לא תהרוג אותם, כן? יהרגו אותך. המחבלים של היום הם הילדים של המבצע הקודם שהשארנו אותם בחיים. והנשים בעצם אלה שיוצרות את המחבלים. מה שאומר שההגדרה הזו שלא תחייב כל נשמה היא מאוד ברורה בסברה. זה או אתה או הם. בעצם הלא תחייב כל נשמה הוא מבוסס על פי נימוקי הפסוקים על אבל עובדך שלא בו. והבעל עובדך כאן בממד הרחב, לא רק האיש בין ה-18, 16, 20, 30 שמרים עליך הנשק, אלא גם הדור העתיד, וגם מי שמייצר את דור העתיד. כי באמת אין הבדל. מה? אין בלתי מעורבים. אין בלתי מעורבים. ודרך כלל גם אדם זקן, מי שאתה מכיר כזקן, מסוגל להרים רובה ולגמור. הפשט של התורה הוא מאוד מאוד מובן גם מסברה, ואז על פי כל הערכות של גורמי הביטחון, 95-98% הם רוצים בהשמדתנו. זה רוב שהוא אותו דבר. אותו דבר. אם אתה משאיר אותו, כאילו, אתה לא מתחכים לתורה. התורה אומרת, לא תחייב כל נשמה, לא תחייב כל נשמה, זהו. היום הוא תינוק, היום הוא ילד, מחר הוא בן. הלוחמים, תקרא לזה, המחבלים של היום בני ה-18, היו ילדים בני 8, בני 10 שנים. למה זה אני מודה, אני אגיד את זה פה, לא אכפת לי שירדו עליי, עושים פה חומרים. אני לא נרדם טוב בלי שאני רואה בתים קורסים בעזה. מה אני אעשה? עוד בתים, עוד מגדלים, שלא יהיה להם לאן לחזור. אגב, בתקופת התנ"ך גם היו זורים את האדמה במלח. הם צריכים לזכור עם עמלק. הם צריכים לזכור את זה להרבה מאוד זמן. אי אפשר להגיע לאיזה הסדר מיד. לא קרואים אדם, לא זוכרים כאן אדם. אוקיי, אז מה קורה כאן? אדם שהוא נגע חמור, שאתה רוצה את החמור הזה שיזוז, מה אתה תגיד לו? חמור, בבקשה תזוז. לא, מה, איך מזיזים את החמור? מוציא את המקל, טח, חמור, די, זוז מכאן, ואז הוא זז. הוא אומר, אלה ישמעאל, רק ככה מבינים, ככה אמר לו הבן איש חי, ככה זה ישמעאל, עם המקל, טח, לכן הוא פרא אדם, פראי, כמו חיית טרף, שרק רוצה לטרוף את ה... אדם, גם מה שאנחנו באים שאנחנו היה לנו אדם, גם שם, רק באמא שלהם, כן? דרכי מסע אותם בשביל שיעשו פה... בשביל לשרת את העיר. כל הגויים שאתה רואה שנמצאים בעולם המדינה האלה, הם הכל שהיהודים יהיה להם הסבר. אז אמרתי, עדיין, אני מאוד לא שקוראים אותם לגמרי, רק אותי. אוקיי,